ישראל, רבין, שרון נתניהו, כולם הלכו וחזרו, אולי פספסתי מישהו. בנט יכול לעשות קאמבק? אני חושב שכן. ביסמוט אמר לא, בוא. אני חושב שכן, אבל בואו צריך להבין משהו אחד. אנחנו רגילים לחיות בעולם שבו ביבי מאוד נוכח ומאוד משפיע לתפיסה. פוסט עולם נתניהו, שזה יקרה מתישהו באופן טבעי, הוא יפרוש מתישהו, ואז תיווצר מערכה... מלסתם. ואז תיווצר מערכה חדשה, שבו יהיה לך מפלגות בינוניות, יהיה פרגמנטציה של המפלגות, כבר לא יהיה מפלגות של 35 מנדטים, יהיה מודל מנהיגותי חדש, ואני חושב שבעולם החדש הזה, של פוסט עולם נתניהו, בנט מאוד מאוד מתאים ורלוונטי, וכמו שאני מכיר אותו, וואלה. הוא גם יחזור. אבל ישראל, זה לא קשור לנתניהו, זה מה שלא הבנת, זה קשור לבוחרים. אתה יודע, הפעם הזה אדם, זה לא דומה בדיוק, אבל בערך היה איזה קלנטר פעם. נתניהו מהליכוד, וזה המילה גנאי, קלנטריזם, זה המילה גנאי. פה בכל זאת, אתה בא ואתה אומר דבר מסוים, ועושה את ההפך, יהיה לו מאוד מאוד קשה לחזור, לפי דעתי הוא לא חוזר. עמית סגל, עוד מילה על הילד שקד. אנחנו מדברים ישראל על הילד שקד, כי סוג של פיבוט יכולה להשפיע על הבחירות, אם היא תעבור ולא תעבור. והשאלה... היא אותה שאלה, כאיש מקצוע, מי הבוחרים של הילד שקד? לילד שקד יש כרגע שני מנדטים. אם נלך, הכי טוב להסתכל אתה מי הצביע לך פעם שעברה, כי יש לך תוצאות בחירות, ושאתה מנתח את הסקרים, תראו אל מי שהצביע לפעם שעברה מימינה שרצה ביחד עם בנט, אותם שישה מנדטים, נשארו אצלה בסביבות בין 2-2.5 מנדטים. שזה לא עובר כמובן. שזה לא עובר, והיא מקבלת עוד חצאי מנדטים ממפלגות שונות, חצי מנדט מגנץ, טיפונת מאיבט, שברי קולות מכל מיני מקומות אחרים, וזה יוצא בערך... 5 מנדטים, אבל זה לא 5 מנדטים אפקטיביים חזקים, יהיה לה משימה מאוד מאוד קשה מבחינה אלקטורלית, מה גם שמה שכרגע עמית מדווח, שנתניהו קיבל החלטה לנסות לשלוט את הקולות, זה מאוד מאוד יקשה עליה, לא יהיה לה משימה מאוד מאוד לא פשוטה ומאוד מאוד לא קלה.